אנחנו לומדים על מספרים מעורבים. אני פה מקריאה את השאלה, ענו בהתאם. כמה שלישים בשלם אחד? שלישים זה שליש. מה זה אומר? זה שליש. זה אומר שיש לנו 1, 2, 3. 3 שלישים. כמה שלישים בשלם אחד? 3. בואו נראה איך. שליש ועוד שליש ועוד שליש. נכון? זה מה שיש לנו פה. זה שליש וגם זה שליש. וכל זה, זה השלם. שלם. כל אחד כזה הוא שליש. וזה שווה, 1 ועוד 1 זה 2, 2 ועוד 1 זה 3, וחלקי 3. 3 שלישים. אז כמה שלישים בשלם 1? כמה שלישים עשינו את זה? 3 פעמים. 3 פעמים חיברנו את זה. אז 3 כפול שליש. כפול שליש. זה שווה ל-3 שלישים. אז כמה שלישים בשלם 1? 3 שלישים. עכשיו נעבור לשאלה הבאה. כמה שביעיות, שביעיות זה שביעית, בשני שלמים? אז זה שביעית, ויש לנו פה שלם אחד, 7 שביעיות, ועוד שלם אחד, שגם לא יהיה 7 שביעיות. אמרנו 7 שביעיות זה שלם. 7 שביעיות זה שלם. וכל אחד כזה זה שביעית. אז כמה יש לנו? 7 שביעיות ועוד 7 שביעיות שווה ל-14 שביעיות. אז כמה שביעיות בשני שלמים? 14 שביעיות. 14 זה כמו לכתוב 14 שביעיות, זה כמו לכתוב 14 כפול שביעית. נעבור הלאה. מה שואלים אותנו? כמה חצאים בשלושה שלמים? אז כל חלק הזה הוא חצי. חצי, חצי, חצי. וכל אחד כזה הוא שלם. שווה לאחד. זה שלם. שלם. וזה שלם. וזה שלם. יש לנו פה שלושה שלמים. כמה חצאים בשלושה שלמים? אז בואו נספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז אנחנו יודעים שזה 6 חצאים ושלושה שלמים, ובואו נראה איך עשינו את זה. עשינו חצי ועוד חצי, זה שלם אחד, ועוד חצי ועוד חצי, זה שלם שני, ועוד חצי ועוד חצי, בואו נמחק את זה ואז נכתוב שוב, שווה, זה השלם השלישי, שווה ל-1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 חצאים, או 6 חצאים. אז כמה חצאים בשלושה שלמים? 6. זאת התשובה. ונעבור הלאה. מה מבקשים? תרגמו כל שבר למספר מעורב או שלמים. אז יש לנו פה 10 חמישיות. איך אנחנו עושים את זה? לוקחים את ה-10, מחלקים ל-5. 10, 5 נכנס ב-10 פעמיים, נכון? 2 כפול 5 זה 10, 10 פחות 10 זה 0. אז 10 לחלק ל-5 זה 2. ובואו נראה את זה פה. כל חלק הזה זה חמישית. איך אנחנו יודעים? כי השלם פה מחולק ל-5. 1, 2, 3, 4, 5. למה חילקנו את זה דווקא ל-5? כי יש לנו פה מכנה שהוא 5. וה-5 מצביע לנו על השלם מחולק ל-5 חלקים. ויש לנו פה עוד שלם אחד. פה. וזה גם 1, 2, 3, 4, 5. וכל אחד כזה הוא חמישית. נכון? אז יש לנו פה שני שלמים, 10 חמישיות, וזאת התשובה, 2. נעבור הלאה. 5
חלקי 2. בואו נעשה את זה בצד, 5 לחלק ל-2, 2 נכנס ב-5 פעמיים, 2 כפול 2 זה 4, 5 פחות 4 זה 1, 2 וזאת השארית, זה אומר 5 חלקי 2 שווה ל-2 ושארית 1. אז בואו נראה את זה פה, זה המכנה שלנו, המכנה שהוא אומר לנו לכמה חלקים חילקו את השלם, זה שלם וזה שלם וזה שלם, כל אחד כזה הוא חצי, כל אחד כזה הוא שלם. מה זה שלם? שלם שווה 2 חלקי 2, וזה אותו דבר, זה גם שלם, וכל חלק כזה הוא חצי, וגם פה כל חלק כזה הוא חצי. אז אם יש לנו 5 חצאים, זה 1, 2, 3, 4, 5. זה שני השלמים האלה, ועוד חצי מהשלם הזה. אז קיבלנו 2.5. ניקח צבע אחר. 8 חלקי 3. בואו נחלק את זה, 8 לחלק ל-3. 3 נכנס ב-8 פעמיים. 2 כפול 3 זה 6, 8 פחות 6 זה 2, אז זה 2, שווה ל-2, ושארית, נשארה שארית, 2/3. ובואו נראה, זה אומר לנו המכנה הזה, לכמה חלקים חילקו את השלם. אם זה שלם, אז כל חלק הזה הוא 1/3, וגם זה שלם. השלם הוא 3/3, וגם השלם הזה הוא 3/3, וגם השלם הזה הוא 3/3. וכמה אמרו לנו שלקחו? 8. אז בואו ניקח צבע אחר ונספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אנחנו רואים שיש לנו פה שלם אחד, נכון? ועוד שלם אחד, מסומנים עם הנקודות הסגולות, ועוד 2 מתוך השלם האחרון. אז זה 2/3, מה שכתבנו פה, 2/3, ועוד 2/3, 2 מתוך ה-3. נמשיך הלאה, אני מקווה שזה ברור. בואו נמשיך הלאה. 15, ניקח צבע אחר, 15 חלקי 4. כאן. 15 חלקי 4, מה נעשה? ניקח את ה-15 ונחלק ב-4. 15 ב-4, כמה פעמים הוא נכנס? 4 כפול 4 זה 16, אז הוא ייכנס 3 פעמים. 3 כפול 4 זה 12. 15 פחות 12 זה 3. אז זה שווה ל-3 ו-3/4. כי ה-3 הזה הוא השארית שלנו. אז בואו נראה, כל חלק הזה הוא רבע. רבע. זה רבע. וכל אחד כזה הוא שלם. שלם הוא 4/4. אתם רואים? יש פה 1, 2, 3, 4 חלקים. זה המכנה שלנו. הוא אומר לנו לכמה חלקים חילקנו את השלם. וגם פה המכנה שלנו 4. אז יש לנו שלם 1, 2 שלמים, 3 שלמים ו-4 שלמים. ועכשיו בואו נספור 15 חלקים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. אתם רואים שפה זה שלם 1 ועוד 1, זה כבר 2 שלמים, עוד 1 זה 3 שלמים, ועוד 1, 2, 3 מתוך 4. פה המסומנים, אלה המסומנים, זה 3 מתוך 4. אז מה יש לנו פה? 3 ועוד 3/4, וזאת התשובה, 3 ו-3/4. נעבור הלאה. הקיפו, בואו ניקח צבע, הקיפו, אני פה, את השברים הגדולים משלם. אנחנו יודעים ששבר
בואו נכתוב את זה, שבר גדול משלם עם המונה יותר גדול מהמכנה. זה טיפ. אז האם, בואו נשאל פה, יש לנו את שמונה חמישיות, האם שמונה זה המונה גדול מחמש? האם שמונה גדול מחמש? התשובה היא כן. ולכן זה שבר גדול משלם. כן, ולכן השבר גדול משלם. ניקח עוד תרגיל עד שנבין. פה יש לנו שתי תשיעיות. האם, בואו נשאל, האם שתיים גדול מתשע? והתשובה היא לא. ולכן זה שבר. ובואו נשאל את השאלה פה. אחר כך אנחנו נראה את זה בציור, אבל עכשיו אנחנו נשאל, האם שבע גדול משש? התשובה היא כן. לכן השבר גדול משלם. גדול משלם. ונסמן אותו. אמרו לנו להקיף אותו. והאחרון חביב זה האם ארבע גדול משש? והתשובה היא לא. ולכן זה שבר. אז בואו נראה. שמונה חמישיות. כך צבע, שמונה חמישיות. נראה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. זה שלם. זה 5 חמישיות, שזה שווה ל-1. זה השלם. השלם. וזה. ויש לנו פה עוד שלם אחד. זה שלם. ואמרו לנו שיש לנו 8 חלקים של חמישית, אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, אז הוא יותר גדול משלם. כי השלם הוא רק זה, הוא רק ה-5 חמישיות. ובואו נראה את הבא אחריו, 4 שישיות, אז כל חלק הזה הוא שישית, כל זה 6 שישיות, זה השלם. ואז בואו נספור 1, 2, 3, 4. זה 4 שישיות. הוא גדול משלם? לא, הוא חלק מהשלם. נראה את זה. 7 שישיות. אז בואו נראה. זה שלם. שלם שווה ל-6 שישיות. זה שלם. שלם. ובואו נספור. 7, אנחנו צריכים לספור 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. עברנו כבר לשלם השני. זאת אומרת ש7 שישיות יותר גדול משלם. נעבור הלאה. 2 תשיעיות, נכון? 2 תשיעיות. מה זה 2 תשיעיות? כל זה השלם. והוא שווה ל-9 תשיעיות. אבל לנו, 1, 2, אמרו שיש רק את החלק הזה, 2 תשיעיות. זה יותר גדול משלם? לא, זה חלק ממנו. אני מקווה שאתם הבנתם.